מי השפיע עד היום בעיקר על כל ישראל? מי גרם והתערבו בגויים ולמדו מעשיהם? מי גרם כל האסונות והשואות במשך כל הדורות? והתערבו בגויים וילמדו מעשיהם. יצר הרע שמבחוץ. למה זה כך? למה אין עצה, למה אין תחבולה נגד יצר הרע זה שמבחוץ? רק לברוח ממנו. ולמה הוא כל כך חזק? זה סוד. כמו שאנחנו אומרים תמיד, כל עולמות החוכמה כצל נחשבו כלפי עולם המעשה. החוזק והגבורה האמיתית, האיתנות הגדולה יותר, מונחת דווקא בעולם המעשה. עולם המעשה ניצב מולך. אתה רואה אותו בעיניים. אתה יכול להכחיש את מה שאתה רואה בעיניים? אם אתה שומע מעליך עכשיו F-35 חולף, אתה יכול להגיד זה זבוב? אתה יכול להגיד שזה הכל ביד השם, הוא קובע מה כן, מה לא, מה זה? מה אתה מרגיש? צהל! הופה! הולכים, זהו, תוקפים, פה! אפילו אם תדע שהכל תלוי בשם, אם השם לא ישמור עיר, שב שקט שומר, אם תדע את כל הפסוקים ותאמין בהם ב-100%, עובר מעליך אחד כזה, עולם המעשה מדבר. מי יכול לגמד את זה? מי יכול להוריד את זה? מי יכול להגיד זה לגו? מי? עולם המעשה הוא ניצב חזק מול כל החוכמה. זהו סוד הדבר של יצר הרע מבחוץ. שאותו יצר הרע בכל רוחניותו, עם כל סודותיו הגדולים, בעולמות העליונים, שורה כאן בעולם המעשה. היצר הרע שבפנים, הפנימי, כמה שיהיה תקיף, מכיוון שהוא עדיין במחשבה ובהרהור, הוא טרם יצא לעולם המעשה, אפשר עדיין להתפטר ממנו. אבל כשנפגשים עם יצר הרע מבחוץ, זה נורא והיום, הוא עומד לפניך, גדול, עוצמתי, כמותי. מה אתה עושה? מה, איך אתה מבטל את זה? איך? העיניים רואות, אדם מושפע. הבטה אחת כבר מסוכנת למדי. זה כבר לא יחלוף. בעבור ראייה אחת, מזהירה התורה, ותראו את שיקוציהם. ותראו, הבעיה זה ותראו. ראיתם? יו, אם ראית... זה כבר עושה רושם וצריך אלות ושבועות. יש פה שורש רע שיפרה וירבה וירבה חטאים אם לא תשרש ותעקור אחריו. זה הסוד של יצר רע מבחוץ. אם אדם לא ידע לבטל, לבטל, זה סוד ביטול חמץ. סוד ביטול חמץ. פעם אמרנו על זה דרשה. מה זה הביטול? לבטל את הגויים. כאפס וכתוהו נחשבו לו. כמר מדלי. כמו טיפה מתוך דלי. כלום. אפס. זבובונים.